ברור, ברור. חשבון להשקעות בבינלאומי, זה יופי. אבל מבחינתי, החשבון הזה הוא הרבה יותר. הוא נותן למשקיע את החום והתמיכה שהוא צריך כדי לגדול ולהתפתח. ומה שלי עלה מיד זה... פופקורן. פופקורן? אתה תירס קטן, צהוב וביישן, אולי זה בגלל שהשמן לא חם, אבל משהו קורה, השמן רותח, אך, אתה מתפצלח! גם אתה יכול לגדול ולהתפתח עם המומחים שלנו. חשבון להשקעות בלבד בבינלאומי. חשבון מיוחד המתמחה בהשקעות שלא מחייב אותך לעבור בנק. החשבון מיועד להשקעות בכל סכום. להצטרפות כוכבית 3424. תמיד יש אחד שמתפצלח אחרון. בנקאות יצירתית הבינלאומי.